שמאפשרת לתושבים שלה בכל גיל מרחבי פנאי באמצעות פארקים כמו פארק. אנחנו ממשיכים לתכנן קדימה בתוכניות רבות רוקמות. חוץ מזה, אי אפשר ערב בלי סלפי בקהל, אתם מסכימים איתי? אחרת הערב לא עובר. סלפי, תחייכו! ערב טוב, יופי, אפשר להתחיל! ערב טוב לשומר מעלות תרשיחא! מחיאות כפיים אפשר לשמוע? ובשעה שאת לא חוזרת מעולם, שלא דורשת את ואוהבת, מחיאות הכפיים עליכם, זה שלכם, איזה כיף, איזה כיף לאור חיים הזה. עכשיו אני במעלות, בסוף הגעתי להתחלה, כאן גר כל המשפחה שלי, סבא וסבתא, אמא ואבא. שחקני מכבי סקציה מעלות וכדורגל
של המועדון הביאה לשלב רבע גמר גביע המדינה בכדורגל, ובימים אלה מתמודדת הקבוצה במסגרת הפלייאוף לעלייה לליגה א', ואם אתם רוצים לזכות ולצפות בנס הזה אתם מוזמנים ביום רביעי. יש לי מסגרת בבוקר בתל רד. Thank you.